יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל. אל מלא רחמים שוכן במרומים. כוח החיים והרצון שלנו חזקים מתאוות הרצח והדמים שלהם. התגדל והתקדש מרבה בעלמד יברא את מלכותי ויזמח פורקוני ויקרב משיחי. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين שלום לכם. בעוד כשעה יסתיים באחת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה. הר הרצל, המקום שאלפים ביקרו בו היום את יקיריהם התמונים בבית העלמין הצבאי, ילבש חג הערב ויפתח את אירועי יום העצמאות ה-71 של מדינת ישראל. אירן זינגר, בעוד פחות משעה יחל הטקס הנועל את יום הזיכרון, פותח את חגיגות העצמאות. אתה נמצא שם, אירן. כן, שלום לכם מהר הרצל בירושלים, ובעוד כאמור זמן קצר יתחיל הטקס, למעשה כפי שציינת דוריה, אותו רגע מיוחד במדינה שלנו כולה, שבו אנחנו עוברים מאבל, מאירועי הזיכרון, אל אירועי השמחה. יום העצמאות ה-71 של מדינת ישראל, טקס נעילת יום הזיכרון ופתיחת חגיגות העצמאות. השנה, שנת העצמאות ה-71 של המדינה, והיא תתקיים בסימן רק בגלל הרוח. הטקס כאן יהיה כולו בסימן הרוח הישראלית. כאן מאחוריי הושלמו לפני זמן קצר ההכנות לקראת הטקס. הדגלנים כבר נמצאים במקומותיהם. המשתתפים כבר תופסים את מקומותיהם. קר כאן בירושלים. קר אפילו מאוד למי שלא רגיל למזג האוויר הירושלמי הזה. ואולי אחד הרגעים המרגשים שאנחנו נראה כאן הערב, דוריה, יהיה קריאת היזכור. את היזכור יקרא שמעון באומל, דוקטור שמעון באומל, אחיו של זכריה באומל, שעצמותיו הובאו לישראל לפני כמה שבועות. זה אולי אחד מהרגעים המרגשים כאן בטקס, טקס שמרגש כשלעצמו. אז אם כן, בעוד זמן קצר, בשעה הקרובה, אנחנו כולנו נעבור מזיכרון לתקומה. מיום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ליום העצמאות ה-71, טקס הדלקת המשואות. עד כאן לפי שעה. תודה רבה, אירן. אנחנו כמובן נשוב אליך בהמשך. מאות טקסי זיכרון נערכו היום ברחבי הארץ לזכר 23,741 חללי מערכות ישראל ו-3,150 נפגעי פעולות האיבה. מעל היום הזה מרחפים הידיעה שהרגיעה בדרום היא זמנית מאוד ושברירית מאוד, והאיום העולה מצד ההנהגה באיראן. הכתבה של עמיחי שטיין. מדינת ישראל התייחדה היום עם חלליה, 23,741 נופלים במערכות ישראל ו-3,150 הנרצחים בפעולות האיבה. יותר ממיליון וחצי ישראלים באו היום לזכור את הנופלים ופקדו את בתי העלמין ברחבי הארץ. משפחות יקרות, נדמה לי שמכל הדברים דווקא השכול הוא הגורם המלכד אותם. בבחירתנו לשכון כאן יחד, נצטווינו גם להתאבל כאן יחד. בית העלמין פונוביץ', שם קבורים חיילים חרדים שנפלו במלחמות ישראל, היה רק אחד מאותם בתי העלמין שעליהם הגיעו החברים והמשפחות. ואמש ערב יום הזיכרון נערך בפעם הראשונה טקס ממלכתי לזכרם של חללי צה"ל החרדים. אירועי יום הזיכרון נערכו כשברקע ימי הלחימה בעזה בתחילת השבוע. ארבעה אזרחים נהרגו בלחימה בדרום הארץ ונוספו לרשימה הארוכה של הנרצחים בפעולות האיבה. המערכה לא הסתיימה. אנו מחשבים את צעדינו בשיקול דעת ובמחויבות תקיפה עקבית ומאוד מאוד שיטתית כדי להבטיח את ביטחון ישראל.
בעוד גופתו של זכריה באומל הוחזרה השנה לישראל, עדיין יש לו מעט משפחות של חיילים נהדרים שמחכות לקבר אליו יוכלו לעלות, בהם משפחות גולדין ושאול, החללים הנהדרים ממבצע צוק איתן. אני רוצה את אורון כמה שיותר מהר. לא מפקירים חיילים בשטח, והמדינה עושה את זה, וחבל מאוד. כי בהמשך הדרך יבצר מצב שהחיילים יפקירו את המדינה. ולזה אנחנו לא רוצים להגיע. בעוד זמן קצר יחלו חגיגות יום העצמאות ה-71 לישראל, והמשפחות יוותרו כל אחת עם השכול האישי שלה. אך רגע לפני כן הן זכו לחיבוק ביום שבו עם ישראל זכר את נופליו. נשיא המדינה ראובן ריבלין בא היום לביקור תנחומים בבית משפחת פדר בכפר סבא, שאביה משה נהרג מפגיעת טיל נונטט ששיגר חמאס בתחילת השבוע. ריבלין פגש את ילדיו של פדר ואת בת זוגו איריס עדן, ששכלה את בעלה הראשון יסיס עדן באסון המסוקים. הנשיא אמר לאלמנתו של משה כי עם ישראל משתאה ונפעם מעוצמתה. הנושא של המשפחה היה קרוב מאוד מאוד... גם אצל בעלי וגם אצל משה. התאחדנו שתי משפחות באסון הזה. אין כל ספק שלצידך חיו שני אנשים נפלאים. כן. זה כנראה כי את נפלאה. נושאים אחרים עכשיו בחדשות, הדרמה הדיפלומטית בינתיים המתחוללת בסוגיית הסכם הגרעין עם איראן, כשנה אחרי החלטתו של הנשיא טראמפ על יציאתה של ארצות הברית מההסכם, מודיע היום נשיא איראן רוהני על כוונתו להפר את ההסכם אם לא יימצא פתרון לבעיות שיצרו הסנקציות של ארצות הברית. בתגובה הודיעו בוושינגטון על הטלת עיצומים נוספים, לצד הבעת נכונות של טראמפ לפגוש גורמי ממשל איראנים. הדיווח של ראש תחום החוץ, מואב ורדי. לכאורה ההצהרות שנשמעו היום מטהרן הן ביטוי לכוונות להפר את הסכם הגרעין, ולמעשה איראן משדרת היום אותות מצוקה. ما در برجام توافق ما بر این بوده که غنی سازی در سطح 3.67 نگه داریم. הסנקציות האמריקניות בתחום הנפט ומערכת הבנקאות שהוטלו על איראן כתוצאה מהחלטתו של הנשיא טראמפ לסגת מההסכם פוגעות באופן קשה מאוד בכלכלה האיראנית. האיראנים דורשים היום מגרמניה, צרפת ובריטניה למצוא פתרון לבעיות הללו בתוך 60 יום, אחרת תחל איראן בצעדים שיעברו הפרה של הסכם הגרעין, השארת אורניום לרמה הגבוהה מהרמה המותרת לפי ההסכם, וגם חידוש עבודות השדרוג של כור הפלוטוניום בעראק. ברג'ום חס, ברג'ום פוברג'וס. اما اون روی سکه برجام را ما امروز نشان میدیم. ואילו ראש הממשלה נתניהו השתמש בהצהרות האיראניות הבוקר כדי לחזור על עמדתו, על אף שאיראן לא שינתה בינתיים את מדיניותה. שמעתי שאיראן מתכוונת להמשיך בתוכנית הגרעין שלה. לא נאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני. שר החוץ האיראני הגיע היום לפגישות במוסקבה, שם קיבל גיבוי של רוסיה על העמדה האיראנית. מי שמודאג כרגע ממהלך הדברים הם האירופים, שכבר הודיעו כי אם איראן תפר את ההסכם, לא יהיה מנוס מהטלת סנקציות מחודשות עליה. Aujourd'hui, rien ne serait pire que l'Iran elle-même quitte cet accord. Or, nous, les Européens, nous souhaitons absolument pouvoir continuer à faire vivre cet accord. העימות בין ארצות הברית לאיראן מתרחש גם בציר הצבאי. הלילה הגיע שר החוץ האמריקני פומפאו לבגדד לביקור פתע, בעקבות חשש בוושינגטון מפני כוונה של איראן לפגוע בכוחות ארצות הברית בעיראק ובמפרץ. פומפאו נפגש עם הנשיא וראש הממשלה של עיראק בניסיון לרתום אותם למאמץ לסיכול האיום מאיראן. My visit actually was taken by the Department of Defense. The message that we've sent to the Iranians I hope put us in a position where we can deter it. The Iranians won't think twice about attacking American interests. שנה בדיוק לאחר ההחלטה של הנשיא טראמפ לסגת מהסכם הגרעין, בפעם הראשונה מאז נחתם לפני 4 שנים, האיראנים מעוטטים היום כי יש סכנה ממשית להמשך קיומו. מואב, אנחנו איתך. מה הסיכוי שאנחנו רואים עכשיו משהו שיכול להסלים גם לאימות צבאי? אין ספק שזאת אחת האופציות הגרועות, אבל אחת האופציות בתדרוך שמקיימים לפני שעה קלה
שני בכירים בבית הלבן, ויקטוריה קוטי, ראש אגף המזרח התיכון בבית הלבן, ובריין הוק, שהוא השליח האמריקני המיוחד לענייני איראן. בשיחה הזאת הם אומרים כמה דברים מעניינים. קודם כל אומרים, מבחינתו של הנשיא טראמפ, כל האופציות על השולחן מול איראן, כולל אופציה צבאית, מה שמרמז אולי על המתיחות הגוברת באזור, ראינו את כל התזוזות במפרץ. דבר שני, הם אומרים, טראמפ מוכן עקרונית לפגוש את ההנהגה האיראנית גם עכשיו, בתנאי שהם ימלאו אחר התנאים האמריקנים, ובראש וראשונה, הפסקת התמיכה בטרור. קשה מאוד לראות את האיראנים עושים זאת. יותר איזושהי אמירה שנועדה להגיד, אנחנו מוכנים. והדבר השלישי והאחרון, אולי הכי קונקרטי, תצפו לסנקציות נוספות כבר בעתיד הקרוב. זאת אומרת, המדיניות של לחץ מקסימלי על איראן ממשיכה, ואפילו ביתר סט. אז באמת הפנייה היום של איראן שאומרת אתם צריכים למצוא פתרון, הפנייה הזאת לאירופים, האם יש לאירופים רצון, האם יש להם יכולת לסייע? א', כן, ב', לא. זאת אומרת, רצון יש, יכולת לא ממש, לא ניתן לעקוף את הסנקציות האמריקניות, ראינו את זה בחודשים האחרונים, וזה לא עובד. לכאורה, את אומרת, אוקיי, אז האיראנים יפרשו מההסכם, אבל זה התסריט הלא סביר. למה? מכיוון שמבחינת ההנהגה הנוכחית באיראן, האינטרס העליון, האינטרס הלאומי, היעד האסטרטגי, הוא שמירה על הסכם הגרעין, כדי להרוויח את היתרונות הכלכליים שבו. זה לא קרה בגלל הסנקציות האמריקניות, ולכן האסטרטגיה היא להרוויח זמן, להישאר על הרגליים, לנסות למשוך את האירופים, לתת משהו, בציפייה להגיע ל-2020 בחיים, לראות אולי הנשיא בבית הלבן יתחלף, ואז ייכנס נשיא חדש, הסנקציות יוסרו, והם יוכלו להמשיך בכיוון הזה. מה יקרה עד אז? אלוהים גדול. תודה רבה. תודה. מאז סיום סבב הלחימה הקצר בדרום ובעזה, טענו שני הצדים שהשקט שהושג הוא זמני ושברירי, אולי אפילו יותר מבדרך כלל. מנהיג הג'יהאד האיסלאמי, זיאד נחלה, שהתראיין אמש לרשת אל-מיאדין המזוהה עם חיזבאללה, אומר מפורשות שהמלחמה הבאה צפויה הקיץ. רועי קייס, כתבנו, מוסיף פרטים. סבב הלחימה האחרון בעזה אומנם תם והשקט נשמר לפי שעה, אך למנהיג הג'יהאד האיסלאמי, זיאד נחלה, יש כבר תאריך למלחמה עם ישראל. איזה עלם יתם אחתיווה גזה ותג'ריד המסלח, אני אעתקד אננה סנקון אמם מערכה כבירה פי הדה סייף. מנהיג ארגון הטרור ששב אתמול מקהיר לביירות סיפר אמש ברעיון לרשת אל-מיאדין על מאחורי הקלעים של השיחות במצרים שהובילו להפסקת אש נוספת. ולאחר לחזה חתה חאולו אן יושאוימונה על מסירת אל-עודה באן תתווקף מסירת אל-עודה מוקבל הזה התהדה, בתאקיד כאן המוקף חאסמן וג'זמן מסירת אל-עודה לן תתווקף כאן יפסלנע ען קסף תל אביב שעת קלילה في هذه المعركه. ברעיון הוא התבקש להגיב על הפרסום של כאן חדשות בעניין ההבטחה של חמאס לרסן את הג'יהאד שהוביל לפחות בהתחלה את סבב הלחימה הזה. العالم الاسرائيلي يحاول دائما ان يضرب اسفين في العلاقه بين الجهاد وحركه حماس لانه يعتبر حركه حماس تسيطر بصفتها مسؤوله وحكومه على قطاع غزه ونحن ناخذ بعين الاعتبار ايضا مسؤوليه حماس عن قطاع غزه ونحترم ذلك. לפי מנהיג הג'יהאד האיסלאמי, ישראל התחייבה ליישם את ההבנות המוכרות הקשורות למצב ההומניטרי בעזה. وعوده للتفاهمات التي تمت ان توسع اسرائيل نطاق الصيادين في البحر حركه الصيادين في البحر ايضا تلتزم بتقديم التسهيلات في المعابر وحاجات السكان גם להפסיק לפתוח באש חיה לעבר המשתתפים בהפגנות על הגדר, הצפויות להתחדש ביום שישי וביום הנכבה. על العدو ان ينتبه جيدا ان اي اعتداء على الشعب الفلسطيني سوف يكون عليه رد. הבוקר דווח שהשליח הקטרי אל-עמאדי עומד להיכנס לרצועה בסוף השבוע כדי להעביר את המענק שהבטיחה הנסיכות המפרצית, אך ספק רב אם זה מה שימנע את הסבב הבא. בטקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני אמש בתל אביב הייתה נוכחות צי של 9,000 משתתפים, בהם גם 100 פלסטינים שהורשו להשתתף בו. הטקס נערך בפעם ה-14, אבל רק בשנים האחרונות יש סביבו מאומה מתוזמרת, וזו השנה השנייה שהיא מגיעה עד בגץ. אמש קיבלו את פניו של הקהל בטקס עשרות מפגינים, והם הטיחו במשתתפים קריאות גנאי ואלבונות. כתבנו לירן חוג'אינוף היה שם, הנה הדיווח שלו. אחורה, בבקשה, עוד אחורה.
גם השנה לא עבר בשקט טקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני. עשרות פעילי ימין הפגינו מחוץ לטקס ומחו על קיומו. נראה לך מקובל שיעשו ביום זיכרון לחללי צה"ל, שוטרי משטרת ישראל ולעם, ולעם היהודים, באותו יום לעשות יום כזה למחבלים שרצחו? הכנס הזה הוא כנס פוליטי. הם מדברים על פוליטיקה, על כן שלום, לא שלום, כן שטחים, לא שטחים. זה לא אמור להיות בטקס יום זיכרון. אבל בשקט זה לא עבר. המשטרה עצרה 5 מפגינים שהפרו את הסדר הציבורי. אנחנו כולנו כאן לא עיוורים ועיוורות למציאות שסביבנו. אנו עדים לכוחות ולקולות המפרידים בינינו, המסכסכים והמסיתים. כולנו מבינים שדווקא בגלל זה אנחנו מחויבים להחזיק את התקווה. מצד השני, מספר C של משתתפים באירוע. הערכות גם במשטרה של 9,000 איש שהיו באירוע, בהם גם 100 פלסטינים מהשטחים שנכנסו לישראל, לאחר שבגץ דחה את החלטת שר הביטחון. יש לנו ביקורת מאוד מאוד קשה על בית משפט. מדברים כל הזמן בעד חופש ביטוי של הרוצחים, ושל כאלה שהם בעד לפגוע במדינת ישראל. למה לנו אין חופש ביטוי? למה אותנו סוגרים במכלאות? מה, חופש ביטוי זה רק לצד אחד? ארגני האירוע, ארגון לוחמים לשלום ופורום המשפחות השכולות הדגישו אתמול שאף אחד מהמוזמנים הפלסטינים איננו משפחה של מחבלים. בני משפחותיהם נהרגו באימותים עם צה"ל, בהם גם מוחמד, שחברו נהרג באימותים במחנה הפליטים. אזכרו אנכ טלבת מני אן אזהב מעק לרויית אל-מואג'הת לקן חופי מנעני מן מורפקתכ יא סדיקי لم اعلم حينها ان هذا سيكون اخر طلب لك مني ب 14 سنين التكس متكيم والويكوخ سبيبو راك متتصم مارجنين يقولين ليوت مروصين ده راك معصم متا عنيان השבת גופתו של זכריה באום על זכרו לברכה בתחילת אפריל החזירה לתודעה את המערב הסורי הקטלני בסולטן יעקוב במלחמת לבנון הראשונה. הערב אנחנו מביאים את סיפורו של עוד מערב קטלני של כוח חילוץ שהיה באותו היום בדרכו לאזור לסייע לחיילים שנפגעו ואיבד בעצמו 9 מלוחמיו. אורי לוי פגש את לוחמי הקרב שנשכח. קיבל תוספת צבע אחרי שהוא חזר, אבל הוא נראה בדיוק כמו שנראה, אז עם הבלטנים, עם הניגונים. הם התעוררו בוקר אחד, 37 שנים אחרי. כמה זמן לוקח לנו להגיע מפה עד טיפת המפקד? כמה זמן? בזמנו, אולי 10 שניות. אולי בגלל החזרה הביתה של זכריה באומל, זיכרונו לברכה, הם מבקשים לומר, גם אנחנו היינו שם. פשוט שכחתם אותנו. אבל בדרך כלל מעלים פה רגל, מושכים ועולים. כולם זוכרים ומדברים על שאירע במערב הקטלני בסולטן יעקב. הטנק הבודד נפגע ונדלק. אבל בדרך לחילוץ היה מערב נוסף. גדוד נוסף שנקלע לגי הריגה, למערב קטלני לא פחות. היה לו הרבה חלומות, כמו בחור צעיר שמתחיל את החיים. אני זוכרת שהיה צו 8. אני זוכרת את כל התקופה הזאת, עם את הימים האלה מאוד מתוחים, חדשות מהצפון. סיפורו של גדוד 8132, ששילם מחיר כבד בדרך לסולטן יעקב. כל נושא הצפון הרבה. אתה יודע לאן בדיוק? לא. ואז מוטי המגד אומר לי, סע לשער רגל, תעבור את שער רגל, תתחיל לנסוע הצפון המהר. אני שואל אותו בקשר, אפשר לקבל איזה תדריך, פקודה, כוחותינו, מישהו, משהו, אנחנו ראשונים, אנחנו לא ראשונים. סע מהר, סע מהר, זו הפקודה היחידה שקיבלתי. הולך לאלוף פיקוד הצפון, אמיר דרורי, זכרונו לברכה. לברר מה המשימות, האוגדה בדרך. אוקיי. ומי עוד נמצא שם בפיקוד הצפון? ישנו שר הביטחון אריאל שרון, הרמטכ"ל רפול, ועוד קצינים נוספים, חדר מלא ומלא עשן. כן. רק תגידו, אתם רוצים לגזרה המערבית,
כן. לגזרה המזרחית או ברמת הגולן, כי התחילה התערבות עם הסורים, כן. חשבו אולי תיפתח חזית ברמת הגולן. לא ידענו כלום, באנו מהבית. באנו מהבית, מילואים ניקים. ואני זוכרת שהיה כזה קצת לחץ בבית, שאמא ארגנה דברים ושלחה אותנו, שלחה אותי לקיוסק, להוסיף כמה דברים, לקנות בשביל אבא. הנה היא תמונת מצב נכון לעכשיו. יש אוגדה בדרך לצפון, לא ברור לאן, ובמקביל, וזה אף אחד לא יודע, יש גדוד מותקף ממערב, במצוקה קשה, ונדרש חילוץ. הגדוד של אירה, זה שידברו עליו שנים ארוכות, ששניים מחייליו עדיין נעדרים. אנחנו מתחילים בתנועה, אחרי שיש הפצרות מסגן מפקד הגייס אהוד ברק, ומפקד הגייס יאנוש, שאנחנו צריכים להיכנס פנימה, כי אנחנו מבינים שצריכים אותנו למשהו. אתם כבר יודעים שמשהו קרה? לא. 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 כן. הפקודה הייתה להתנהל צפונה לכיוון משולש טובלני. וכאן יעקב הוא יותר צפונה מזה. תלך צפונה כאשר אף אחד לא ידע בדיוק לאן. ידענו מה המשימה, להגיע לכביש, לעבור דרך משולש טובלנו ולהגיע לכביש בירות דמשק. אבל לא ידעתם שיש שם את הגדוד של אירה? על זה יש ויכוח. אני אישית לא ידעתי. קיבלנו תדרוך ממוטי, אנחנו הולכים לחלץ את הגדוד של אירה שנקלע על ציר מיכה. לא ידעתי שום דבר, שמענו הדים ופיצוצים כל הלילה. אבל לא ידעתי לזהות מאיפה הם בדיוק באים, כי כל הגזרה הייתה רועשת. ואמרו לו, אנחנו הולכים לחלץ גדוד שנמצא באזור סולטן יעקב. לא ידענו לא על הגדוד שנמצא במצוקה, וגם לא על האויב שנמצא שם. בפירוש הנתון היה של שטח נקי מאויב. מודיעין הרבה לא היה. היו לי מפות, היה מרשמים של חפירות של אויב. המידע הכללי הוא שהסורים בנסיגה. לא היה מודיעין, לא היה שום דבר, עד כדי כך. כשהתחלתי לתדרך את הכוחות וסדר תנועה, אמרתי, חברים, אני מסתכל על המפה, ושם יש שטח הריגה קלאסי. לא חשבתי שיש אויב. לא אמרו לי שיש אויב. לא ידעתי. תמונת מצב. גדוד 8132 בדרך לכביש בירות דמשק. בעניין המידע על הגדוד המותקף בסולטן יעקב יש רשומון. אבל ברשת הקשר זה נשמע רע. אני מאזין לרשת החטיבתית שלו, ואני זוכר כמו עד היום את עירה המגד, שנקרא ברשת קודקוד עיתון, ואני שומע שיש שם, מצטבר שם איזשהו בעיה. תאר מה אתה שומע. יורים. אחרי זה הקמבץ עולה לקשר ואומר שהם הולכים להיפגע כולם ולהיכנע וליפול בשבי ודיבורים קשים ביותר. השתמשו במונח כניעה? כן. תחשוב על זה שגדוד מאיים בכניעה, גדוד טנקים. זה טראומה, ואני הבנתי שאם אנחנו לא עושים פה משהו, יכול לקרות משהו שנצטער עליו הרבה שנים. ואז אני מתקשר ליאנוש, מפקד הגייס, ואני אומר לו, המשימה שלי לעתיד, אבל יש פה... יש פה בעיה. יש פה בעיה. הוא אומר, אני אבדוק. אחרי כמה זמן הוא חוזר אליי, הוא אומר, אתה צודק, אתה מחלץ אותם. אנחנו עומדים בעמדות. הכל פסטורלי, שקט. מתחיל להיות אור ראשון, אבל יש ערפל. ואני משאיר מחלקה בחיפוי, גולש קדימה, והכל מתעורר. מהומת גיהינום. 4 סגרים עפים מולי, ואני בוגר מלחמת יום כיפור, כבר מכיר מה זה סגרים. 4 סגרים עפים, 3 מפספסים, והרביעי עובר לידי ונתקע בטנק שמאחוריי, הטנק של קץ. איך שנכנסנו, ממש, בתחילת הבתים, קיבלנו שטח פתוח, ואז קיבלנו את מכת האש, הבנתי שפה יש סיפור שאנחנו הולכים לחטוף אותה. זה היה מערב קלאסי שאני לא יודע למה לא מלמדים אותו בצבא. בועז נסע בכביש, המערב מצד מזרח לו, השמש מתחילה לזרוח, השמש בעיניים,
עפים עליו סאגרים ו-RPG'ים ונונטטים, אתה בכלל לא יודע אפילו על מי לירות. ב-10 דקות נפגעו כל הנגמשים של החרמש, ואני שומע בקשר הגדודית, נפגעתי אני נוטש, נפגעתי אני נוטש, נפגעתי אני נוטש. קפצנו מהטנק, הצוות שכב ליד הטנק, אחד אנשי הצוות היה גם פצוע קשה, והסורים עברו ממש לידינו. קיבלנו פגז, נונטט כנראה, בגלגל תמך באזור של הנהג. ואז הטנק שלנו נעצר. ראיתי שיעורים עליי, עשיתי תפוס מחסה מאחורי בית אפורי, שם שני בתים באפור ואדום, ואז חטפתי אותי לפני הבית האפור, נטשתי מאחורי הבית האפור עם כל הצוות שלי, והטנק עוד ידרדר קדימה, חטף אותי, צריך להתהפך, והטנק התפוצץ לגמרי. עוד לא הספקתי לחשוב הרבה, ואז חטפתי, הנהג שלי נהרג. נהג הטנק, דרור לוגסי, זיכרונו לברכה, נהרג במקום, מפגיעת טיל סאגר, בן 25 במותו. ההודעה הראשונית למשפחה הייתה נעדר. חשבנו, לא מוצאים אותו, לא יודעים איפה הוא, משהו שלא ברור לנו. ולקח 4 ימים עד שהבנו למה אמרו לנו שהוא נעדר. חבריו ליחידה באים בכל שנה להיות עם משפחתו ביום שנהרג. היה הוא חולה צבא. הוא היה מחכה לזה. הוא אהב את הצבא. אני בעקבות אבא שירתתי בשריון. הייתי מדריכת שריון. עמרם אדמונד דדון, זיכרונו לברכה. לוחם בכוח הנגמשים שהצטרף לגדוד השריון. בן 39 במותו. זוכרת כמה ימי עצמאות, היה לוקח אותנו לראות טנקים. יש לנו תמונות. זה בילוי ישראלי ידוע, לראות טנקים. לראות טנקים, כן, כל זה השאיר חותם. בסיסים פתוחים, את זוכרת שאת אחד הבסיסים. עדיין יש את המושג הזה של בסיסים פתוחים. וגם זה, מישהו בצבא החליט לקחת את משפחות החללים למקום שבו נערך הקרב, בתוך לבנון, באמצע מלחמה, עם הילדים. היינו בסערת רגשות, זה היה טרי ו... ומה ראיתם? שרידים, בתים עזובים. חיפשנו איזשהו משהו ממה שנשאר שם. פשוט התחלנו לחפש ברצפה, ללקט... מצאתי את הכובע, ואז התחלתי לצרוח. זה כובע שבא לי. שזיהית אותו מיד. בוודאי זה אני סרקתי. אני זוכרת שאנחנו שומעים ורואים פגזים ככה, אני זוכרת אותם רצים, שורקים ככה במרחק, אמנם לא זה. כנראה הייתה איזושהי התחממות בגזרה או משהו כזה, ואז באמת העלו אותם בחדר לאוטובוסים מהר מהר. זה היה לחץ כזה של להסתלק משם. בקרב ובמערב, בדרך לחילוץ הגדוד של עירה בסולטן יעקב, נהרגו 13 לוחמים. 9 מהם בגדוד 8132 שהוביל את הכוח. כשאנחנו באנו, ראיתי טנקים. לא ראיתי אנשים, אבל ראיתי טנקים רצים כמו משוגעים לצאת משם, כי הם היו במלכודת. איך שאנחנו עלינו, הם פתאום רואים את הגדוד, הם רואים פתאום טנקים ישראלים נוסעים אחורה. התחילו לברוח טנקים של עירה החוצה. ורצו שם עם עדפים סגורים, אף אחד לא עצר, גם אם רצית טרמפ שם, בתוך סולטן יעקב, אף אחד לא ראה אותך ולא הסתכל. אף הוא, וגם הטנקים שנפגעו אחרינו, ממש על הציר. הם רק רצו לברוח מהתופת שלהם בלילה שם בפנים. חיילים שלי אומרים לי, מגיעים שבועים, מגיעים שבועים. אני מסתכל במשקפת, כן, 3 חבר'ה עם דגל לבן. אני מסדר את החבר'ה ברתקים, מגיעים 3 חבר'ה, ואני מזהה כבר מכמה... מי אתם? מדברים איתי עברית. והדגל הלבן זה תלית קטן. מי אתם? מאיפה באתם? אנחנו ישיבת הסדר, טנקיסטים, אנחנו כל הלילה שם שוכבים, מיובשים, תנו מים. הוא אומר לי, היה מתק אצלי בסדיר, כשהייתי ממהם בסדיר. כשהבנתי שהוא נהדר, אבל עכשיו גם כשהוא חזר, אני עם דמעות בעיניים. זה לא... זה מעגל שנסגר. זאת אומרת, היית שם לידו, אבל...
בלי לדעת. אני כאילו הלכתי לחלץ חייל שלי מהסדיר ולא ידעתי שאני עושה את זה. באוגדה היו לנו 13 הרוגים. כן. בקרב הזה שהוא קרב לקראת הגעה לחילוץ. והוא בוודאי שירת את החילוץ בסופו של דבר, כי הגדוד יצא על ידי אותו לחץ אוגדתי שלנו. אז זהו סיפורו של גדוד 8132, הגדוד ששילם מחיר כבד ונשכח בדרך לסולטן יעקב. אם יש עשרות או מאה אנשים בתוך הגדוד שלי שכועסים, שלקחו את הסריטה הזאת ברמות שונות. אני יודע שלא נעשה תחקיר שאני השתתפתי בו, שהביאו את כל המפקדים לשמוע כל אחד מה הוא עשה, מה הוא ידע, מה הוא לא ידע. אין לי מושג. התחקיר היחידי שנעשה זה אני עשיתי בתוך הגדוד. יש הרגשה שצהל שלי, הצבא שלי, מטייח את הקרב הזה, לא מוציא מסקנות, לא נערך מעולם תחקור, לא שמו את הדברים על השולחן, וזה מפריע לי, זה מפריע לי וזה מפריע לכל עם ישראל. אתם כועסים שהקרב הזה קצת נעלם, זאת אומרת? מדברים על סולטן יעקב, אבל לא מדברים על קרב ענק שהיה סמוך מאוד אליו? תראה, גם סיפור סולטן יעקב הוא איזושהי אפיזודה במלחמה. כן. בגלל שנכנסה הפסקת אש ונקטע באיבו. אבל יש פה חיילים שנלחמו, ויש פה הרוגים, יש משפחות. כן. זה חלק מאותו מכלול. אז לא דובר עד היום על הקטע הזה, אבל יש פה קטע שאנשים מרגישים. תרמנו לדבר הזה, ואנחנו לא מוזכרים בכלל. אנחנו חצי שעה לפני המעבר מיום הזיכרון לחגיגות יום העצמאות. ברשותכם נעדכן עכשיו גם בנושאים אחרים בחדשות. אמש הגיעו מסי וחבריו בברצלונה למשחק בליברפול, אנגליה, שהיה אמור להיות שגרתי, אפילו קל מבחינתם. היה להם יתרון מבטיח לפני המשחק, הקובע מי תעלה לגמר ליגת האלופות. אבל אז הצליחה ליברפול לסחרר את עולם הכדורגל וגם את עצמה, ושלחה את ברצלונה לפגרת קיץ מוקדמת מהמתוכנן. עופר חלפון על משחק בלתי נשכח. האם זהו המשחק הגדול ביותר בהיסטוריה של ליגת האלופות? בשנים האחרונות התרגלנו למהפכים בלתי אפשריים. הקאמבק של ליברפול אמש, שמחק פיגור 3-0 מול אלופת ספרד ברצלונה, ושלח את מסי הביתה, כנראה עולה על כולם. ליברפול בלי שניים מכוכביה, מוחמד סלח ורוברטו פירמינו, פתחה את המשחק בסערה, בשער מהיר, כבר בדקה השביעית מרגלו של המחליף דיווק אוריגי. מסי סיפק כדורים לחבריו, אך הם הרבו להחמיץ, האדומים לא הורידו רגל מהגז, ומחליף נוסף, ג'ורג'יניו ויינלדום, כבש את השני. שתי דקות אחר כך המהפך כבר נראה קרוב, ושוב היה זה ויינלדום המחליף. אבל המהלך הזה של ארנולד אלכסנדר אולי מסמל יותר מכל את הרוח של ליברפול העונה. הגנת ברצלונה חלמה, וארנולד מצא את אוריגי שהשלים אף הוא צמד. הילדים לא יכלו לצפות לסיום מתוק יותר ולחגוג עלייה שנייה ברציפות לגמר ליגת האלופות. I can't still can't believe it. No voice. I left my voice here in the stadium actually. I'm so happy that we could give the people this experience. יורגן קלופ לא הפסיק להחדיר אמונה בשחקניו שהמהפך אפשרי, אבל גם הוא כנראה לא האמין שזה יקרה, ונתן להם את הקרדיט. I'm really proud to be the manager of this team. It's unbelievable, but what they did tonight is so special, and I will remember it forever 100%. מי שפרגן למאמן הגרמני היה המיוחד, ג'וזה מוריניו, שהודח מאימון מנצ'סטר יונייטד העונה, אחרי הפסד קבוצתו לליברפול של קלופ. יורגן is the biggest responsible of this achievement by his fantastic personality, by his fantastic mentality. And the team was there and the team believed. הערב תיקבע העולה השנייה למשחק הגמר, אייאקס או טוטנהאם. האוהדים של ליברפול, למודי האכזבות, מקווים שהפעם הגביע יחזור לאנפילד.
סוזי דורינג פרסטון היא אמריקנית נוצריה שעלתה לישראל בעקבות אהבה. עד כאן מדובר בסיפור יפה אמנם, אבל לא נדיר במיוחד. אלא שהמקרה של דורינג לא נגמר בזה. ציקי אייל, אהובה הישראלי שפגשה בתאילנד, נהרג ב-2005 בשירות מילואים. סוזי, אז תושבת ארצות הברית, החליטה לעלות לישראל אחרי מותו כדי לחיות לצד משפחתו. וזה לא הכל. לפני חודשיים היא גילתה שיש לה בישראל אחות למחצה שמעולם לא ידע על קיומה. הסיפור המדהים הזה בכתבה של נופר משה. מהמרפסת הירושלמית הקטנה בקטמון, סוזי ומשפחתה מביטים לעבר הנוף שהפך כבר לבית. This was just kind of the album of the year of meeting him and him back in Thailand. אבל את ישראל, או יותר נכון את הישראלים, היא פגשה לראשונה רק לפני 15 שנה, כשהתנדבה בחיל השלום בתאילנד. I didn't know anything about Israel or Israelis, and then I noticed all of these Israelis in Thailand, and you know, they were cool and confident and nice and brown, you know, with their man buns, and I was like, aha, who are these guys? ומעל הפסנתר המשפחתי תמיד עומדת התמונה של ציקי, האיש ששינה את חייה, שקשר אותה לנצח לכאן. He finished the army, saw a lot during the Intifada. He was in Jenin in the tank unit and things like that. And I think he was just really happy to start the next chapter in his life. טוב, אנחנו בנוסה. אנחנו מחכים עכשיו בשקיעה לראות דולפינים. בינתיים אין פה דולפין אחד, ואני אתן לכם לראות את הקו של נוסה, למה זה בן זונה. It was Bubbles Nightclub in Chiang Mai, where every international traveler goes. And one of the volunteers is like, that table over there, there's a group of Israelis. And I was like, huh. But I was too shy to go over. And then we met on the dance floor and we just like, it was instant chemistry. Hi. Suzy, it's out of her mind. I'm trying to annoy my boyfriend. Why? Because, sing me a song. It was, I guess a 23-year-old experience that you only have when you're like young and free in Thailand, you know? We just fell very hard for one another. מהר מאוד הרומן של השניים הפך לאהבה של ממש, גם כשהיבשות הפרידו ביניהם. Hello. As you can see, it's raining. Everybody's asleep. אל הבית הזה במזכרת בתיה הגיעה בפעם הראשונה עם ציקי. היא באה כדי לפגוש את ההורים ואת החברים שלו. יותר מכל, ציקי רצה להכיר לכל פינה בארץ שהוא כל כך אהב. לא היה אצלו כזה סיפור אהבה לפני. גם בתיכון לא היה אצלו דבר כזה, זה לא היה קיים. וכשזה הגיע אחרי, זה היה, וואו, זה היה דרמטי, זה היה רומנטי, זה היה כזה, ממש כזה סיפור אגדות לגמרי. כשהוא היה במילואים, הוא הלך לרב, והוא הלך להתעניין לגבי גיור ולגבי חתונה. במרס 2005, אביה של סוזי נפטר, היא נסעה להיות עם אמה בארצות הברית, ואז נסעה שוב לתאילנד בפעם האחרונה לפני שהיא עוברת לישראל. במלון בבנקוק, היא חיכתה אז לטלפון ממנו, מציקי, שהיה אז במילואים. בצהל בודקים את האירוע שבו נהרג אמש חייל צהל מפגיעת מונית פלסטינית ליד חלחול בין ירושלים לחברון. מה ששמעתי זה רק ציקי. לא שמעתי כלום חוץ מציקי. מה שנראה אמש כמו פיגוע דריסה מתברר כעת כאירוע מבצעי טרגי שבו נהרג חייל המילואים רב סמל ציקי אייל. נתיחה שלאחר המוות העלתה כי קליה שנורה בידי אחד מחבריו לקוח פגע בראשו של אייל וככל הנראה גרם למותו. התקשרתי אליו והחיילים פתחו את זה ואמרו זה אבא שלו, זה אבא שלו. זהו, זה היה, סגרתי. אני חושבת, זה מניעה.
think he's been shot. And I was like, well, is he okay? They said, no. I was like, you don't need him. And then I yelled at them. I said, you don't know how to speak English. You don't know what you're saying. בפעם השנייה שסוזי באה לכאן, לבית של תרצה ומשה, היא הייתה כבר לבד. I didn't know anything about Judaism, you know, I didn't, like, we don't have a Shiva house in non-Jewish, in the non-Jewish world, so you walk in and it's like, it's the saddest place on earth, right? I walk in and Tirtza is sitting there with her sisters around her. And so I go down and I lay my head on her lap. And I'll never forget how, like, she just, like, grabbed my head and she started wailing, like, what a beautiful bride you would have been. במשך שנה היא נשארה כאן בבית שלו, והפכה כך, כשהוא כבר אינו, לחלק מהמשפחה. היא נתנה לי בשנה הראשונה תעסוקה, כי הייתי צריכה לעזור לה בשיעורי בית עם העברית, וגם בכינו ביחד, וזה עזר. אני יכולה להגיד שהיא אנדרטה חיה של ציקי. אני לא יודעת אם בצחוק הייתה אומרת שהיא לא רוצה להתחתן יותר אף פעם. ואני אמרתי לה בשום פנים ואופן לא לחשוב בכלל בכיוון הזה, שהיא חייבת להקים משפחה, כי אם היא לא תקים משפחה אז לי יהיה מאוד קשה עם זה גם. היא ודייוויד בעלה בחרו לחיות כאן בארץ ולהקים כאן משפחה, כשציקי והמשפחה שלו הם חלק בלתי נפרד מחייהם. They never sort of saw me as an outsider. They accepted us together, like from the first time I met them, and for the first time I went with, they were just warm and accepting. So they never, that made it a lot easier. אף פעם לא הכרתי אותו, זאת אומרת, אבל הוא חלק גדול מהחיים שלי. המוות של ציקי וכל מה שקרה אחריו הפך את ישראל לבית שלה. כמו שהוביל אותה לחופה. ואותו ערב לא היה לי קל, אני לא יכולה להגיד שהיה לי קל. אבל היא לא ידעה שהקשר שלה לכאן התחיל הרבה קודם לכן. Same movements, same way, like same build, you know? Like even now I think I don't stop staring at her, you know? Because it's like she looks the most like my father. Okay, so these are I'm just going through all the old pictures of my mother when she was really little. בעקבות בדיקת DNA שעשתה, היא קיבלה לפני כחודשיים התראה מאתר אינטרנט לאיתור קרובים, שאומרת שיש לה קרוב משפחה שלא הכירה. We have a connection. It was like, get me a number. It's like, got you a number, you know? And then I'm like riding my bike and I stop, like on my bike in Jerusalem. I'm like... בהתחלה הייתי מאוד, בשנה זה קרה גם, סימסתי ישר לאבא שלי, אמרתי, זה יכול להיות, זה מעניין אותך, שנחקור את זה. כך יצא למסע לאיתור קרוב המשפחה האבוד. היא לא ידעה אז שהחיפוש הזה יוביל אותה לרעננה. היא לא כמו בת, היא אחות, אבל זה לא אותו דבר, because you can like, you, they can feel very comfortable, but we only know each other for 2 months. במשך יומיים שלמים הם התכתבו בוואטסאפ, ניסו לחבר את חלקי הפאזל החסרים. השם המשפחה שלה דורים, אוקיי, זה השם של האמא. Like it was obvious, you know, DNA test pictures, same last name. What do you need? וכך אחרי כמעט 60 שנה, חנה שהייתה בת יחידה, גילתה שיש לה אחות כאן בישראל, וסוזי מצאה עוד חלק במשפחה היהודית שלה. לא בכיתי, לא, זה היה ממש מעניין, כי בצד שלי, המילה אבא ואחות, הם לא מילים שאני מכירה. אבא של סוזי וחנה, פרד, כך הם גילו, היה נשוי במשך שנה לנעמי, אמא של חנה. השניים נפרדו עוד לפני שהיא נולדה, והיא מעולם לא פגשה אותו. מה שהנס שדיברנו על זה, שאבא שלא היה יהודי, עכשיו יש לו שתי בנות שהן דתיות וגרים בארץ. זה הנס וזה הסיפור. אז אולי יש משהו שזה miracle of the universe והכל חוזר ליהודים והמדינה שלנו, מי יודע? I just wanted to say that I love you. He's really a golden person. He was the beginning of the rest of my life. He showed me a world that I didn't even think I
was ever going to be a part of, but then I built like my life around Israel. Like, I don't know why. כאן סיימנו את חלקו החדשותי של ערב זה, החל כבר הטקס ברחבת הר הרצל. אנחנו נאחל לכם כמובן חג עצמאות שמח, ונודה לצוותים שלנו בשטח ובאולפן, גם לטל בוסידן, על התרגום לשפת הסימנים. אחרי טקס המסועות, שאנחנו רואים עכשיו את הכניסה של ראש הממשלה ורעייתו, יהיו כאן גאולה אבן וירון ברובינסקי במשדר המרכזי, כאן חוגגים עצמאות. עכשיו אליך, ערן זינגר, טקס המסועות בהר הרצל.